מה יהיה מחר? מי יכול לדעת? והתפילה תמיד נשמעת. מה יקרה מחר? שואלים אצלנו, יום עבר, הדרך ארוכה. תנו רק רמז, תנו מילה, תנו רק קרן אור אחת באפלה, שנדע לאן השביל מוליך. אנחנו כבר נמשיך. מה יהיה מחר? שואלים עדיין, ומביטים אל השמיים. מה יקרה מחר? החידה הוא קרן אור אחת באפלה, שנדע לאן השביל מוליך. אנחנו כבר יום חדש יציע, ואם נרצה יגיע יום יפה. נה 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 נה.